שנת 2018 היא שנת C, וזה 30 שנה במספר הנרצחים במתקפות אנטישמיות ברחבי העולם. מדינת ישראל בראשות משרד התפוצות פועלת למיגור האנטישמיות בכל העולם באמצעים דיפלומטיים, משפטיים, כלכליים ועוד. אני קורא כאן לממשלות העולם, תמגרו את האנטישמיות, תפעלו בכל הכוח, בכל העולם, נגד כל גילוי אנטישמיות. דווקא אני אומר את זה בשבוע שבו חל יום הזיכרון לנרצחי השואה.